ברוכים הבאים לעוד פרק בתוכנית מדברים תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית. אני עמרי כהן והיום אני רוצה לדבר איתכם על שבעה מאפיינים של אנשים מצליחים. מאפיין מספר אחד, הם יודעים מה הם רוצים. זה מוגדר להם בצורה מאוד ספציפית, מדידה, ריאלית, מדויקת. הם רואים את זה, הם ממש יכולים לראות את עצמם, משיגים את היעד, זה ממש ברור. הם לא רק רוצים להיות עשירים, הם יודעים בדיוק כמה כסף הם רוצים ועד מתי. הם לא רק רוצים לצאת לחופשה מסוימת, הם יודעים בדיוק לאיזה מקום ומה הם הולכים לעשות שם. הדברים מאוד מאוד ברורים להם. זה כמו Waze, הם לא מכניסים רק את הכתובת של העיר, הם מכניסים את הכתובת המדויקת של העיר, מספר בניין, כדי להגיע למקום המדויק. כך הם פועלים בדיוק כמו Waze. הדבר השני, הם מאמינים שזה מגיע להם. הם יודעים שמגיע להם להשיג את הדבר הזה. הם מרגישים שהם ראויים. הם לא מרגישים שזה זכות לקבל את מה שהם רוצים. הם מרגישים שזה מגיע להם כי הם אנשים מספיק טובים שמוכנים לשלם את המחיר כדי להשיג את מה שהם רוצים. הדבר השלישי שמאפיין אנשים מצליחים, הם מרגישים שהם יכולים להשיג את זה. לא רק שהם יודעים מה הם רוצים ולא רק שהם מרגישים שהם ראויים, הם גם יודעים שהם יכולים. הם נשענים על הצלחות עבר. הם יודעים שמה שהיה הוא שיהיה. אם הצלחתי בעבר, אני אצליח שוב ושוב ושוב, כי אני אדם מצליח. זה מה שגורם להם להרגיש הרבה יותר בטוחים במה שהם עושים, ומעצם כך להיות הרבה יותר בטוחים שגם הפעם הם ישיגו את מה שהם רוצים בדיוק כמו שזה קרה להם בפעמים הקודמות. הדבר הרביעי, הם מלאי תשוקה בקשר לכך. כשהם יודעים מה הם רוצים, הם גם יודעים למה זה ממש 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 חשוב להם. יש להם כל כך הרבה סיבות שדוחפות אותם להמשיך ולהתקדם בדרך, למרות כל האתגרים, למרות כל המכשולים, כי הם יודעים באמת עד כמה זה חשוב להם. המאפיין החמישי, הם פועלים למרות הפחד. פחד יש לכל אדם, כולם פוחדים. ההבדל בין אנשים שמצליחים לבין אלו שלא, הוא שאנשים מצליחים פועלים למרות הפחד, הם לא נותנים לפחד לשתק אותם, בעוד אנשים לא מצליחים מאפשרים לפחד לשתק אותם ולהשאיר אותם איפה שהם היום. אנשים מצליחים יודעים ממה הם פוחדים, ובכל זאת הם מתגברים על הפחדים שלהם ופועלים למרות הפחדים האלו. הדבר השישי שמאפיין אנשים מצליחים, הם לומדים מניסיונותיהם. הם יודעים שלא תמיד הכל יצליח להם בפעם הראשונה, אבל הם בכל זאת עושים, מתקדמים, רואים תוצאות, וגם אם אלה לא התוצאות שהם ציפו לקבל, הם מתחקרים את עצמם. הם שואלים, מה עבד? איך אני יכול לשפר את זה? מה לא עבד? ומה אני צריך לעשות כדי לגרום לזה לעבוד? הם כל הזמן מתחקרים את עצמם כדי לעשות פעולות טובות יותר ויותר, עד שהם משיגים את מה שהם רוצים. וזו בדיוק הנקודה השביעית והאחרונה, הם מתמידים. הם לא עוצרים עד שהם מגיעים ליעד שלהם. בדיוק כמו Waze. אם הם שמו את היעד, יכול להיות שהם ייסעו בכביש והם יגלו שיש עבודות בכביש וסגרו להם את הדרך שהם חשבו ללכת בה. מה Waze עושה? מחשב מסלול מחדש. זה בדיוק מה שהם עושים. הם מאוד נחושים למטרה שלהם, אבל הם גמישים בהבנה שיכול להיות שהדרך תשתנה, וזה בסדר, זה לא משנה. הם לא עקשנים לגבי הדרך, הם בהחלט עקשנים לגבי התוצאה שהם רוצים להשיג. אז אלו שבעת המאפיינים של אנשים מצליחים. אני אשמח שתכתבו לי בתגובות אלו מהמאפיינים מאפיינים אתכם. אם אהבתם את הסרטון, אני מזמין אתכם ללחוץ לייק ולשתף אותו עם אנשים שזה רלוונטי להם. אני גם מזמין אתכם ללחוץ כאן על התמונה שלי ולהירשם לערוץ. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להפוך לגרסה הטובה ביותר של עצמכם. לאחר שתעשו זאת, לחצו כאן ועברו לסרטון הבא. אני מחכה לכם שם.